אהלן, אני מרי, אנחנו באתר כנסת פתוחה, והפעם נדבר על אג'נדות. בואו ניכנס ללשונית האג'נדות, וכאן אנחנו רואים שמות של ארגונים שונים, שמדרגים חברי כנסת וסיעות לפי התמיכה או חוסר התמיכה שלהם באג'נדה מסוימת שאותו ארגון מקדם. המדד הוא סובייקטיבי לגמרי והוא נקבע על ידי אותו ארגון. אז יש לנו כאן אג'נדה של שדולת הנשים בישראל, יש לנו אג'נדה של התאחדות הסטודנטים והסטודנטיות וכן הלאה. בואו נבחר למשל את אג'נדת שקיפות המידע הציבורי של התנועה לחופש המידע. נכנסנו לאג'נדת השקיפות, וכאן אנחנו רואים גרף, אבל קודם כל בואו נסתכל על הצבעות משויכות. למעשה חברי הארגון עברו על כל ההצבעות שהתרחשו בכנסת האחרונה, ודירגו אותם, תיגו אותם לפי השייכות שלהם לנושא. אז למשל, הצבעה בנושא זכויות בעלי חיים, אין לה שום רלוונטיות לאג'נדה של שקיפות. וכאן הם דירגו עד כמה הנושא שייך, או לא שייך חשוב, או לא חשוב לאג'נדה, וכך נוצר המדד שמדרג את חברי הכנסת והסיעות לפי התמיכה שלהם באג'נדה המסוימת הזאת. עד כאן לסרטון הזה, נתראה בסרטון הבא.